הכי התגעגעתי לחבר'ה בבאר שבע. הכי התגעגעתי למסיבות, לחישוקים, לעשות כיף. להרצאות, לדיונים בהרצאות, לקשר עם הסטודנטים ששומר אותי קצת צעירה. הכי התגעגעתי למעבדות העמוסות בסטודנטים. הכי חסר בזמן שסטודנטים לא היו? גורי הלברדור והמוזיקה של אגודת הסטודנטים. הכי התגעגעתי למה שאתם רואים כאן. לסטודנטים, לדינמיקה, לאנרגיות הנהדרות שישנן כאן, לצבעים, לקולות. למה הכי פחות התגעגעתי? הכי לא התגעגעתי להרצאות, לשיעורי בית, למבחנים, לתור בארומה. הטיפ שלי לסטודנטים זה ללמוד, אבל לדעת ליהנות גם תוך כדי. לקחת הכל בסבבה, לא לקחת דברים קשה. הטיפ שלי זה שתלמדו טוב, שלא תגיעו למועדי ב'. תיהנו מהלימודים, תיהנו מהחיים הסטודנטיאליים, תיהנו מהאווירה, ושתצליחו. המסר שלי לסטודנטים זה שהם בחרו במוסד ההשכלה הגבוהה הכי טוב לדעתי במדינת ישראל. אתם באתם כאן ללמוד, אתם באתם כאן לרכוש השכלה או מקצוע, אין שאלה, אבל תעשו גם חיים.